אוריה הלוי. המשך נושא קבלת גרים, אופן קבלת הגרים הראוי וכולי. הזכרנו את התוספות מסכת קידוש עם דף סמך ב' שאומר שהפסוק שמתבטא בדרך של משפט ביחס לגר, גר צריך, למדה מזה הגמרא בקידושין, שהגיור צריך להיות בפני תלתה, באפי תלתה, בפני שלושה. גר צריך שלושה בכתיב משפט, משפט כתיב בי, כמו דין. אומר על זה תוספות, נראה שדווקא בקבלת המצוות, אודי באינן שלושה. אבל תבילה, בחד סגי, אם כבר קיבל עליו את המצוות. הגמרא אומרת, שיש סיטואציה, יש מצב שהתבילה של הדה, של הגר למחמת קרי או של אישה מחמת נידות, גם היא מועילה לעניין עוללה, לעניין תבילה, ושם ודאי אין שלושה. אומר תוספות, דווקא בקבלת המצוות. מכאן למדו אחרונים שהמהות של הגיור זה קבלת עול מלכות שמיים. מה אתה עושה כאן? ראינו שיש גמרות שמזכירות רק את הדינים, דיני הגיור, גמרות ביבמות, שהם שלושה, כן, מילה לגברים, תבילה והרצאת דמים, קורבנות. הגמרות האלה הן לא מדברות על קבלת עול מלכות שמיים, כי אלה דיני הגיור. אבל מהות הגיור, מה שהאדם בא לעשות, מה שהוא בא, כן, בכלל, מה המטרה של הדינים האלה? כמו שמדוקדק בלשון הרמב״ם ביסורי ביאה פרק י"ג, וכן לדורות, לפני שהרמב״ם מונה את הדינים המפורטים, הרמב״ם מגדיר את התכלית של הגיור, מה האדם בא לעשות. כשירצה העקום להיכנס לברית ולהסתופף תחת כנפי השכינה, יקבל עליו עול תורה, ולקבל עליו עול תורה, צריך, פה באים הדינים. אז ראשית, מהות הגיור הוא קבלת עול מלכות שמיים. ממילא גיור שאין בו עול מלכות שמיים, לאו שמי גיור. קושייה על הקביעה הזו נמצאת בגמרא ביבמות בדף כ"ד. גמרא שעוד לא הזכרנו עד כה. המשנה אומרת, הנטען על השפחה והשתחררה, או על העובדת כוכבים והתגיירה. כלומר, יש טענה על אדם מישראל שיש לו קשר שאינו ראוי, קשר אינטימי שאינו ראוי, עם שפחה או עם גויה, ואותה גויה עמדה והתגיירה. האם מותר לנטען לשאת את אותה שפחה אחרי שהיא השתחררה, או את אותה גויה אחרי שהיא התגיירה? אומרת המשנה, הרי זה לא יקנוס. אסור לו לשאת את אותה גויה. שואלת הגמרא, עד שאתה אומר שאסור לו, אסור לו, לאותו אדם, לאותו נטען לשאת את אותה גויה שהתגיירה, תאמר שהגיור שלה בכלל לא שווה. שהרי היא התגיירה, למה? בשביל זה שנטען עליה. התגיירה פה עבור האיש הזה. שואלת הגמרא, הגיורת מי האביה? קשה על זה ורימינו. הגמרא מביאה פה סיבות לגיור שאינן תקפות לדעת רבי ירמיה. אחד איש שהתגייר בשביל אישה, ואחד אישה שהתגיירה בשביל איש, וכן מי שהתגייר לשם שולחן מלכים, ולשם עבדי שלמה, כלומר כבוד מלכות שלמה, אינם גרים, דברי רבי נחמיה, אמרתי ירמיה נחמיה. שהיה רבי נחמיה אומר, גרי עריות במלכים, בספר מלכים, ואחד גרי חלומות, כן? הורו לו בחלום להתגייר, הקם והתגייר. ואחד גרי מרדכי ואסתר. במגילה כתוב, ורבים מעמי הארץ, מה כתוב? מתייעדים. אינם גרים עד שיתגיירו כבזמן הזה.
כי בזמן הזה, רשי, שאין, בזמן הזה, בזמן הגלות, אומר רשי שאין לנו שום שררה. מי שבא להתגייר שעם ישראל הוא עם עלוב, מדוכא, ועלינו, אתה יודע שהוא בא כדי להסתופף תחת כנפי השכינה. אבל אם הוא בא לצורך הרשימה הארוכה הזו, אינם גירים. אז קושייה. כן? מה הקושייה? שהגמרא לא מקבלת דברי רבי נחמיה. דברי רבי נחמיה מתאים למה שאמרנו קודם. שהרי הרשימה הזאת מוכיחה שהגר אין לא בא להתגייר לצורך קבלת עול מלכות שמיים. אבל הגמרא מסיקה שלא כדעת רבי נחמיה. הגמרא מסיקה, אמר רבי יצחק בר שמואל, בר מרתא משמי דרב, הלכה כדברי האומר כולם, גרים הם. אז כל הרשימה הזו, הם כן גרים. אז אם הם גרים, הרי העיקר חסר מן הספר, קבלת עול מלכות שמיים. שהרי הוא התגייר לשם איש, לשם אישה, לשם חלומות, גרי עריות. את השאלה הזאת שואלים הראשונים. תוספות וריטווה. תוספות אומר, לא הבנת. מה שאמרנו שההלכה שכולם גרים הם, למרות שיש סיבה לגיור, זה אחרי שהם נבדקים בהמשך הדרך. הסיבה שעבורה הם באו לעם ישראל היה איש, אישה, חלומות, שולחן מלכים וכו'. אבל אחר מכן, אחרי המעורר הזה, הם באמת מתכוונים לקבל עצמם עול מלכות שמיים שייכנס לעם ישראל. אומר תוספות, גרי עריות, ששם הסיקה הגמרא שהם אינם גרים, יש מחלוקת, למאן דאמר, כותים גרי עריות הם. ואם הם אינם גרים, אז איך זה מסתדר מה שאומר פה הגמרא שהלכה כדברה אומר כולם גרים? אומר תוספות, התם היו עובדי, המשיכו לעבוד את אלוהיהם. כדכתיב בספר מלכים ואת אלוהיהם היו עובדים. כלומר, בדקנו אחריהם אחרי האירוע של הגיור. וכך אומר הריטב"א. הריטב"א עוד בשאלת הגמרא. הגיור את מי אהביה, אותה שפחה, אותה נוכרית שנטען עליה, מפרש הריטב"א את שאלת הגמרא. ודאי היה לנו לעמידה בחזקת גויות, עד שהתברר לנו שהתגיירה בלב שלם. אז למה רק הנטען אסור עליה? כולנו היינו צריכים להיות אסורים עליה. שהרי עדיין גויה. כך מסביר הריטב"א. והשאלה הזאת, ההנחה הזאת, נשארת גם בתירוץ. אומר הריטב"א, הלכה כולם גרים הם. מסביר הריטב"א. כיוון שנתגיירו וקיבלו עליהם. חזקה הוא. דאגב, אונסיו גמרו וקיבלו. למרות שבאו מחמת האונס. וזהו גירות. יש כאן חזקה שהיו סיבות חיצוניות, שהביאו את אותו נוכרי להתבונן, מה זה עם ישראל? וכיצד נכנסים אליו? קיבל על עצמו עול מלכות שמיים. אין עם ישראל בלי עול מלכות שמיים. אבל כמובן, אם חזקה היא הפוכה, אם החזקה היא שהאדם הזה לא קיבל על עצמו עול מלכות שמיים, למשל בסוגיית גר קטן, שהוא צריך להיות מאוד קטן והוא ממשיך לגדול בבית הוריו, שהם נוכרים, איפה הוא יקבל על עצמו עול מלכות שמיים? איפה הוא ילמד את זה? אז כמובן שבקאי גבנה, כפי מה שנאמר, בהמשך הימים, החזקה היא עובדת הפוך. שיש פה חזקה שהוא, לצערנו, לא יקבל עצמו על חוץ שמיים, מילא הגיור שלו, אינו בעל ערך. והדבר נפסק להלכה ברמב"ם, מסורי ביאה, י"ג. לפיכך לא קיבלו בית דין גירים כל ימי דוד ושלמה. בימי דוד, שמא מן הפחד חזרו להתגייר. ימי שלמה, שמה בגלל המלכות והטובה והגדולה שהיו בה ישראל, באו להתגייר. שכל החוזר מן העקום, בשביל דבר אחד מאבלי העולם, כלומר, הייתה לו סיבה ושם הוא נעצר. הוא לא המשיך ונכנס לתוך עם ישראל וקיבל עצמו עול מלכות שמיים, אינו מגירי צדק. ואף על פי כן, היו גירים הרבה מתגיירים בימי דוד ושלמה, בפני אדיוטות, איפה היו מתגיירים הגירים האלה? אומר הרמב״ם, בפני אדיוטות.
אומר הבית יוסף, שים לב, לא כתוב בפני בית דין אדיוטות. הרי כל בתי הדין היום אדיוטות. אין לנו מומחים, אין לנו סמוכים. למה לא כתוב פה בפני בית דין? אומר הבית יוסף, אדיוטות היו מגיירים אותם. היו בית דין הגדול חוששים להם. זאת אומרת, בודקים מה קורה עם הגיור הזה. לא דוחים אותם ולא מקרבים אותם עד שתראה אחריתם. כלומר, בית דין שנעשה, גיור שנעשה בבית דין, שמחוץ למערכת, שאין לך ודאות, וכמעט יש ודאות הפוכה, שאותו אדם לא ישמור תורה ומצוות, אם אתה עוקב אחריו, ומיד נראה שבית יוסף אומר שיש לעקוב אחריו, ורואה שהדברים הם אינם כפי שקיווית, והאדם הזה לא שומר תורה ומצוות, הוא לא נכנס, הוא לא, הגיור לא צלח והוא לא נכנס לתוך עם ישראל. השאלה היא, אחרונים דנו, מה הדין לעניין דיעבד? כלומר, אדם בא ונדמה לך שאין מקום לגייר, אבל בכל אופן גיירו. האם בדיעבד? הוא כן יהיה יהודי, הוא כן יחשב ליהודי. ולצורך זה, דנו סביב גמרא נוספת. הגמרא במסכת בכורות למד אומרת ברייתא. תנו רבנן, עובד כוכבים שבא לקבל דברי תורה, חוץ מדבר אחד, מה הדין בגמרא? אתם זוכרים את הברייתא? אין מקבלים אותו. רבי יוסי ברבי יהודה אומר, אפילו דקדוק אחד מדברי סופרים. אם יש לו טיימי על איזה מנהג אחד, על איזה דקדוק אחד מדברי סופרים, די בכך, שהוא לא יחשב לבן ישראל והגיור שלו לא צלח. נו, מה קשה על זה? הגמרא מפורסמת שקשה על הגמרא בבכורות. פה אנחנו לומדים שמי שבא להתגייר, חוץ מדבר אחד, הוא איננו גר. ומה ראינו? מה קשה על זה? הגמרא מפורשת. מי קיבל גר למרות שהוא לא הסכים? כמובן. הגמרא מסכת שבת. אותם כמה וכמה גרים שבאו ושמאי דחפם באמת הבניין שבידו. הרב מסביר בעיניה, אמת בניין זה פלס. זה מאוד מדויק. אצל שמאי הדברים הם מאוד מאוד מדויקים ודוקדקים. אם זה לא מכוון אל האמת, דחפו. אין היה. אבל הלל, לכאורה, נכון? אפילו אותו גר שאמר על דעת זה שאני אקבל רק תורה שבכתב, לא תורה שבעל פה. וכתוב שהלל גייר אותו. אז זה קשה מאוד על מה שכתוב פה בברייתא. האם הלל חולק על הברייתא? שלושה תירוצים מפורסמים. קודם כל המהרש"א אומר שהוא לא גייר אותו גיור אורתודוקסי כדבעי, אלא קירב אותו. הוא לא דחף אותו כמו שמאי, לא הרחיק אותו. אלא הוא ידע שיש פה עם מי לדבר, ואחרי שהוא עבר אולפן גיור כמו שצריך אצל הלל, אז גיירו, זה אמר שם. התוספות אומרים שהוא שמח על עצמו. יש בית יוסף. בית יוסף אומר, אני מביא את זה, כי יש כאן הגדרה מאוד חשובה. אומר הבית יוסף, ודע. שזה שלא קיבלו גירים, לא בימי דוד, לא בימי שלמה. כתבו שם תוספות, קשה על זה. לא קיבלו גירים בידי דוד ושלמה, כי חששו שהם לא באו באמת להתגייר, כמו שראינו לעיל. אבל קשה, וזה מתאים לגמרא בבכורות, וקשה על זה מהלל. אומר הבית יוסף, האי, בפרק שני בשבת, דף למד א', דעת על קמי הלל, ואמר גיירני, על מנת לעסוק כהן גדול, או רק על שם תורה שבכתב, או במנחות ממדלת, גמרא נוספת, אישה באה לפני רבי ואמרה, גיירני על מנת שינסה לאותו תלמיד, כן? אומר הבית יוסף, בטוח היה שסופו לעשות לשם שמיים. הלל ראה שסופו לעשות לשם שמיים. אז מה? אומר בית יוסף הגדרה, ומכאן יש ללמוד דהכל לפי ראות עיני בית הדין. כתבו אחרונים שהמשפט הזה הוא לשני הצדדים.
הכל הוא לפי ראות בית הדין, ואם בית הדין רואה, לפי הנסיבות, יודע לפי הנסיבות, שלא יהיה כאן קבלת מלכות שמיים, אין מצד כוונת האדם, אין מצד הסביבה, שלא תאפשר לו את זה, כמו גר קטן, שנשאר בבית הוריו, אז אי אפשר לגיירו. הגדרה של, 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 בית, של בית יוסף. אני שאלתי את אחד מגדולי התורה, שעוסק בנושא הזה, שהקים בית הדין לגיור קטינים. אמרתי לו, איך הם יבואו לידי אלו מלכות שמיים? הרב מודה שצריך אלו מלכות שמיים? כן. אז איך הם נשארים בבית אימם? אני עוד לא שואל על, על בישולי אקו, הרי כשגיירת גלד קטן, כן? אז הוא צריך לכל, אז הוא יהודי. עוד נראה, המשך הימים, מה פירוש הגמרא שאומרת שיכול, הוא יכול לסרב כשהוא גדל. אבל עד שהוא מסרב, הוא יהודי, הוא צריך לכל כשר. מי יבשל בישולי אקו, מי ייתן לו כשר בבית אמו הנוכריע? כי בתי דין מהם, הם מגיירים רק את הקטן, לא את האמא. אמר לי אותו רב, אנחנו נעשה קאמפ, נעשה מחנות ונביא את הקטנים האלה לתוך המחנות ונעיב עליהם את היהדות. אמרתי לו, הרב, איך אתה יודע, גם אם תעשו, הם לא עשו. הארגון שעומד סביב הזה לא עשה, לא ידוע לי שהיה אפילו קאמפ אחד כזה. אבל גם אם כן, איך אתה יודע שהוא לא בא בשביל העטיפה הצבעונית והכיפית שיש שם? וכי בקאמפ של 5 ימים בשנה אפשר, הוא גדל בבית אמו. בכלל, קטן, טוב, אני לא רוצה להקדים את המאוחר, אבל קטן, הגמרא אומרת שאפשר לגייר אותו כי הוא לא טעם, טעם איסור. עבד, עבדה בהפקר, אני חליף. קטן לא טעם, טעם איסור. איזה דין, איזה גודל, באיזה גיל אדם טועם היום טעם איסור לבושתנו ולצערנו? בכנסת, איזה גיל? בכנסת, ועדה לשלום הילד, ילדים בגיל 8 באחוזים כבר גולשים בכל מחלת הסמארטפונים. בגיל 8. נאבקים, שוברים את הראש איך... לא רוצים מהם את הסמארטפונים. כבוד האדם וחירותו, לגיהנום. יש לו חירות, כבודו הולך לגיהנום. אבל האויב נמצא ואיך להתמודד עם האויב? בגיל 8. אז כלומר מדובר על גיור קטן פחות מגיל 8? מעל גיל 8 יש לו, הרב רב דוד כהן הראה לי, חתם סופר אומר, הגדול והקטן תלוי בדעת. לא, אצלנו גדול וקטן, גזירת הכתוב. 12 בנות, 13 בנים. אבל פה אנחנו מדברים על טעם איסורה. אז הם גולשים באתרנים, לא רוצה להגיד איזה. ועדת הכנסת. לא ועדת הכנסת גולשים, אולי גם. אלא שם אמרו שקטנים גולשים. אז הוא כבר טעם טעם איסורה, אז אין פה זכים בכלל. בכלל, גיור קטן. דאורייתא או דרבנן? מחלוקת ראשונים, נדבר על זה. ומה הפשר שהוא יכול למחות? מי שיגדיל. האם מכאן לאבא או כל יהדותו מתבטלת מעיקר? אומר הבית יוסף את ההגדרה. הכל, ומכאן יש ללמוד דהכל לפי ראות עיני בית הדין. אבל עדיין, לשון הגמרא בבכורות, עובד כוכבים שבא לקבל דברי תורה חוץ לדבר אחד, אין מקבלים אותו. אין מקבלים אותו, זה לשון שלכתחילה. מה היה לעניין דיעבד? הם עברו וקיבלו. והוא אומר, אני לא רוצה אפילו דבר אחד לשמור. מה הדין? נחלקו אחרונים. נביא רק אחד לכאן ואחד לכאן. רשות בית יצחק. גאוני גליציה. לפני 150 שנה, בית יצחק, כותב שגם לעניין דיעבד זה לא מענה. ואם לא בדקו אחריו, או שלא הודיעו אותו מראש שכר המצוות, ועונש המצוות, הוא מל וטבל בפני 3. הרי זה גר. אפילו נודע שבשביל דבר הוא מתגייר, וחוששים לו עד שתתברר צדקתו. מבואר, ומחויבים לבדוק אחריו. ואם נודע שכוונתו לשום דבר, אין מקבלים אותו. והרמב״ם נקט לשון בודקים אחריו, ולא נקט בודקים אותו. מה ההבדל בין בודקים אחריו לבודקים אותו? אין לשאול אותו
אין לשאול אותו לשם מה התגיירת, ואם יאמר, כוונתי לשם שמיים, וסגי באחי. זה לא מספיק. אלא, בית הדין צריכים לבדוק אחריו. היינו שישימו עין הפקיחה מה כוונתו. ואם יבינו שכוונתו בשביל דבר אחר, או אישה, או איש, לא יקבלו אותם. וכן לשון המורדכי. אז הוא מביא כאן את המורדכי. יש פה רק דבר מעניין. המורדכי מסיים, אחרי שהוא אומר שלא מענה, אומר המורדכי, ועל בינתי אין לי ישען. אומר הבית יצחק, ואף שכתב המורדכי שעל בינתו אין לי ישען, אנחנו נשענים על בינתו. כמובן. אז הוא בן אדם לחברו, קושייה. הרי הגר אומר לך, אתה בודק, אתה רואה שזה לשם דבר ולא לשם שמיים. אבל דברים שבלב אינם דברים. הוא אומר לך לשם שמיים. אתה רואה שזה לא כך, אתה חושש שזה לא כך. אומר הבית יצחק, ומה שכתוב, שדברים שבלב אינם דברים, אני מילה בן אדם לחברו. אבל המתגייר הוא מקבל עול מצוות, ואם בליבו אינו חושב לקיימם, רחמנא לי בבעי, ולא נעשה גר. ולפי זה, הגרים, גרי דידן, אשר באבונותינו הרבים מתגיירים במדינת אשכנז, ויודעים שגם אחר כך, יודעים אנו, שגם אחר כך לא התנהגו כמנהג ישראל הקשרים, אלה היו בועלי נידות ואוכלי טרפות, כמו בשאלה דידן, לא אהב גר, למרות שאומר בפיו, הרי לימדו אותו לשקר, אבל בליבו חושב שלא לקיים. אמנם, לא מצאתי מבואר לעניין דיעבד, ובגמרא בבכורות אין מבואר, רק דאין מקבלים אותו, אבל אולי בדיעבד אהב גר, אז הוא מעריך, שוב מצאתי ראייה ברורה, ואפילו בדיעבד לא אהב גר כלל. זה שיטת בית יצחק. אחי עזר, כן? בית יצחק. בית יצחק, שוט בית יצחק, ביורה דעה, חלק ב' סימן קו. אבל רב חיים אויזר גודנסקי, שוט אחי עזר, חלק ג' סימן קו, אומר שלעניין דיעבד מענה. לא אם הוא לא קיבל עצמו, אם אנחנו יודעים בכלל שלא קיבל עצמו על מלכות שמיים, על זה הוא לא דיבר. אלא אם הוא לא הסכים לקבל משהו אחד, בונים על זה שהוא אחר כך הוא כן יקבל. זה לעניין קבלת עול מלכות שמיים. נשאר עוד שבוע אחד לטפל בסוגיית גר.